השם שלי זה מיכאל. אני חליתי בתחילת שנה. יש לי הודג'קינס, שזה סרטן בבלוטות הלימפה. הטיפולים האחרונים היו הכי קשים בשבילי, כי לאט לאט הגוף שלי התנגד אליהם, והתופעות לוואי קרו יותר ויותר. הדבר הכי שפחדתי ממנו בתקופה הזאת הוא שיחזור לי המחלה אחרי שאני אבריא. לגו זה היה משהו שיכולתי להביא לבית חולים. וזה העביר לי את הזמן הרבה מאוד, כי קיבלתי לגו באותה תקופה. אז היה לי הרבה מה לעשות בזמן הטיפול. החלום שלי הוא להגיע ללגולנד. החלום הזה הגיע מהבית, כי כל הבית לגו. ואני רוצה ללכת ללגולנד, כי אני אראה שם בעיקר לגו, כי זה מה שאני אוהב. קודם לגו. אני בן 7.5 בשנה 8. חלום שלי לטוס במטוס. אני רוצה כובע גדים של טייס. ואני רוצה לטוס גבוה. אני רוצה לבד לנק במטוס, בשמיים אני במטוס, צ'ימפודים והשמש. קוראים לי עמית. החלום זה לנסוע ליור הדיסני עם כל המשפחה, כי אני רציתי להיות עם כל המשפחה שלי ביחד. הייתי רוצה לרגוש את דונלד דאק. אני הייתי רוצה מזבור את הקרח להתחפש לאלזה. אם הייתי פוגשת אותה הייתי שרה את הסיר. Let's go. בכל שנה מובחנים יותר מ-500 ילדים בישראל במחלות מסכנות חיים. הגשמת משאלת ליבם מעניקה להם תקווה, כוח ושמחה. משאלות אלה ועוד רבות מחכות להגשמה. אנו מזמינים אתכם לקחת חלק בעולם הקסום של הגשמת משאלות. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star, as dream